שלב ראשון לא שכחתי. צריך להתרחק עוד? אולי קצת אחורה, אבל זה לא קטלני, בוא נגיד. תראי, הנה הוא הדליק את זה. לילי, זה יותר מעניין. תכף, תראי. לא עלינו. גם אני... ראית איזה גובה סבא העיף את זה? קצת עצבני. בגלל הרוח אולי. רגע ינירי, קודם סבא. ללולה אין משקפה שלי? לא מצאתי. לא מצאתי. איזה יופי. בוא נעשה לו שלום. שלום. אוקיי. אתה שומע? אתה שומע סבא? זה למעלה. תחיץ אותו שהוא ירים אותו מהרצפה. למעלה. לא נראה. וואו, קל. תעשה לו קצת ימינה. עכשיו צד השני, צד השני. להתראות מסוק. הוא יודע לחזור. תודה. כל הכבוד, איזה יופי. כל הזמן אמר, תן לי יניר, אבל בעצם הוא התבייש להגיד, תן לי. חד משמעית. היי, סבא. מה, אתה רוצה לישון? ראית? כן.